בעולם המערבי, 1 מתוך 3 זוגות לא מתחתן. מה זה אומר? שכולם פורעי חוק, שכולם לא יודעים מה שהם עושים, שכולם משתוללים, שהמשפחה מתפרקת? לא. זה אומר שהשיטה גרועה. ארגון משפחה חדשה שהוקם בשנת 1998 העיר לראשונה את החשיכה סביב ההגדרה המסורתית והבלתי חקוקה של המשפחה. משפחה היא ישות בלתי מוגדרת על פי החוק, ומשום כך קיים קושי אמיתי להעניק לה זכויות, שירותים והכרה. במדינת ישראל, בגלל העובדה שאין הפרדת דת ומדינה, בגלל השיטה, אנחנו בעצם יוצרים מין דפורמציה משפחתית כזו שאין בה, לא נופל בפגם. 2 אנשים שהם קשרים, כל אחד בפני עצמו, אבל החיבור ביניהם אסור לפי השיטה, וזה דבר שהוא בלתי נסבל. עמידתנו כאן היא אות לרצון המשותף שלנו להקים באהבה בית ומשפחה. לגיטימי לו לאדם שיקים תא משפחתי איזה שהוא רוצה. ואנחנו כארגון, משפחה חדשה, נעזור לו לעשות את זה. מה רע בכך? לפני שהוקם ארגון משפחה חדשה, לא קיבלה המדינה בשוויון מלא נישואי תערובת, נישואין בין כהן וגרושה ופסולי חיתון, ידועים בציבור הופלו וסבלו מחוסר שוויון, בני זוג מאותו המין לא יכלו להינשא, לא ניתן היה לערוך נישואין אזרחיים ולקבל תעודת זוגיות, לא ניתן היה לקיים הורות יחידנית בשוויון מלא, איסור פונדקאות, איסור לאימוץ בין דתי, לא לפריון טכנולוגי ולא לצוואה ביולוגית. עד שהגענו, האנשים האלה הלכו עם הראש באדמה, בקושי היו להם חיים. היו אומללים, מדוכאים, מופלים. זה היה גורלם של האנשים במדינת ישראל שהקימו תא משפחתי שהמערכת לא אוהבת. פירוש הדבר הוא שעבור 42% מהתאים המשפחתיים בישראל, שהן 800,000 משפחות, מנהלות חיי זוגיות בלתי מוכרים ומגדלות ילדים חשופים לאפליה. You may kiss the bride. טקס הנישואים של נועה ועודד. הבת לא? עירית רוזנבלום, מייסדת ומנכ"לית הארגון, זוכת הפרס היוקרתי הבינלאומי סטיבי לנשים בעסקים 2012, זוכת הפרס העולמי היוקרתי Innov Action לחדשנות ויצירתיות משפטית לשנת 2009, היא נשמת אפו של ארגון משפחה חדשה. העיתונות הארצית מלאה בכתבות אודות סוגיות משפחתיות סבוכות שפתרה, כולן מכילות בתוכן תקדימים חשובים הכרוכים בדרמות אנושיות מרגשות, אבל בעיקר משדרים את קולות המהפכה שחוללה כאן משפחה חדשה. אחד מהסיפורים המתוקשרים של השנים האחרונות הוא סיפור התאומים מהודו שנולדו לאם פונדקאית. מי מגיע לפטריה? כשרצו בני הזוג לחזור איתם לארץ, סירב השופט לתת להם את הצו המיוחל לבדיקת אבהות. עושה לנו מבחני כשירות להיות הורים בין כותלי בית המשפט, מה יקרה אם הילדים לא ירגישו טוב בלילה. אז אמרנו לו דן היה מפקד מחלקת טנקים בצבא והוא ניהל מחלקה, אז אני חושב שהוא יוכל לתת לילדים אקמולי. פנינו למשפחה חדשה באופן נורמטיבי והגיוני כמו כל זוג אחר, על מנת לבקש מהם שיעזור לנו בהליך המשפטי. ומאותו רגע בעצם עירית והצוות שם התגלו כמשפחה, זה אני באמת חייב להודות, הם התגלו כמשפחה שעזבה את הכל, את כל מה שהיה להם לעשות, ופשוט נלחמו. אני באמת חייב לדעת שאם לא הייתה את עירית ולא הייתה הצוות הזה שם, שיומם וליל דיברו איתנו בטלפונים מפה להודו, והמלחמה הזאת שהיא מלחמה מול הממסד, מול פוליטיקאים, מול הממסד המשפטי, הגענו עד לאלי ישי ולמשרד הפנים, אם לא הייתה עירית והצוות, זה באמת לא היה קורה. דרך הרבנות לא יכולנו להתחתן, כי אני כהן וגלית גרושה. מימי המקדש, בית המקדש, כהן הוא צריך להיות טהור כשהוא עובד את אלוהיו במקדש ומייצג את כל העם. אז לא יכול להיות שבת הזוג שלו תהיה גרושה, שהייתה פעם עם מישהו אחר ולא איתו. בטח ידעתי שאני אליטה. אז פנינו למשפחה חדשה.
וגילינו שמשפחה חדשה זה דרך שהיא הרבה יותר מלתת לנו איזושהי תעודה שאנחנו זוג או משהו כזה. בתהליך שעברנו במשפחה חדשה, ההסכם נישואים שלנו לימד אותנו הרבה על עצמנו. היינו צריכים בתוך ההסכם הזה להחליט על איזה ערכים תתבסס המשפחה שאנחנו רוצים להקים, ומה אנחנו רוצים שיהיה במשפחה, ואיפה אנחנו רוצים להקים את המשפחה הזאת. והרבה דברים מעבר לחתום, לקבל תעודה וללכת, או שאיזה רב יגיד לנו כמה דברים. המקום הכי חזק עבורי במשפחה חדשה זה שלאהבה אין גבולות. ואף אחד לא החליט שמישהו כזה וכזה יכול להתאהב, או מישהו כזה וכזה יכול להקים משפחה. מלמדים אותנו במדינה הזאת שיש רק דרך אחת. וארגון משפחה חדשה מרחיב את הרפרטואר הזה, וזו הרחבה מאוד מאוד חשובה להרבה אנשים. בזכות משפחה חדשה אני חכמה יותר. תודה. היום אנחנו מייצרים מוצרים משפטיים שהם בעצם מאתגרים את השיטה. אנחנו משתמשים בכלים המשפטיים ופותרים את הבעיות האלה. התחלנו עם כתב הזוגיות, שאותה חתונה מפורסמת בשוהם, החתמנו את בני הזוג על הכתב הזה, וכבר יש לנו מוצר מוחשי שאנשים קרובים אליו. המוצר החשוב ביותר, מוביל לדרך, וזה שנרשם כסימן רשום בכל העולם, הוא תעודת הזוגיות. התעודה הזו הינה תצהיר משפטי, ובתור שכזה, חייבים להכיר בו ולקבל אותו. נוכח העובדה שישבו את מעמדם של הידועים בציבור לבני זוג נשואים, הם בעצם מקבלים את אותן זכויות של בני זוג נשואים, תחת התצהיר שלהם. ביטוח לאומי מכיר בזה, מוסדות שלטון למיניהם, כולם מכירים בזה. בשנת 2001 העלתה עירית רוזנבלום רעיון מהפכני אשר יאפשר לצעירים לפני גיוסם להשאיר אם ברצונם בכך מנת זרע, כדי שחלילה אם יקרה להם משהו בצבא, יהיה אחריהם המשך. היא קראה לזה הצוואה הביולוגית. התגובה הייתה נוראית, מורבידי, משהו הזוי, איך את מעיזה? לא מדברים על זה. אז איך אנחנו יכולים לתת לחייל בן 18 נשק קטלני ביד, ולהבטיח לו שהוא לא בטוח יחזור, ולא לדבר איתו על זה? זה מוסרי? שנה לאחר מכן, כשהיא מחזיקה בידה את גזיר העיתון הזה, יצרה אמו של חייל צה"ל שנהרג בעזה קשר עם עירית, וביקשה להפוך את החזון שלה למציאות. קווין כהן, זכרו לברכה, נהרג ברצועת עזה מירי צלף פלסטיני. עם מותו, ביקשה משפחתו לשמר את זרעו כדי שיוכלו להוליד נכד. מדינת ישראל התנגדה, וארגון משפחה חדשה יצא להילחם על זכותו של החייל המת להמשכיות זרעו. מאבק שנמשך 5 שנים, בסופו של דבר הביא לניצחונה בקרב הזה, ולמרות התנגדות נחרצת של המדינה, לאורך כל הדרך, בית המשפט קיבל את עמדתנו ונתן לנו את הצו להמשיך את חייו של כיוון. בשכונה בירושלים, בה מתגוררים היום התאומים מהודו, או בשמם המתוק, איתי ולירון, תלה היזם שלט לפרסום הפרויקט ובו צילום של אבא, אמא, ילד וילדה. כך עדיין נראית המשפחה המושלמת בעיני רבים מאיתנו. לארגון משפחה חדשה יש עדיין הרבה עבודה. רק התחלנו בעבודה המרכזית של הארגון שלי, שתאמינו במה שאני מאמינה, ואפשר לשנות את השיטה, צריך לשנות את השיטה, ואנחנו פה לעשות אותה, רק התחלנו. הרי כל הטכנולוגיות האלה ישנו את העולם. אנחנו נמצאים בפני עידן הכי מאתגר ומרתק, ולא נדבר על זה, כי יחשבו שבכלל נפלתי מכוכב אחר. אני מסתפקת בחצי משוגעת.